מדינה קטנה, הרבה גבולות. אם יש משהו שלא חסר כאן, זו בוודאי תחושת סכנה תמידית. אבל יש כאלה שלא מסתפקים בה, ונוסעים לחפש להם אויבים נוספים, רחוק רחוק. אני עוסק היום בלא נודע. רציתי לשאול אותך למה יש סכסוכים שכולנו יודעים עליהם בעולם, ויש סכסוכים שאנחנו פשוט לא ידענו אפילו שהם קיימים. זה נורא מוזר. דרום אפריקה זה סכסוך מאוד סקסי, זו מילה נוראה, אבל הוא סקסי. יש לך פרי נלסון מנדלה. אתה לא תשמע שיר שקוראים לו פרי אסלן מסחדוב, שהוא המנהיג הצ'צ'ני. ואתה יכול לשאול למה אחרי שאתה צוחק, כי זה מעניין, כי זה מאבק אולי לגיטימי לא פחות מהם. כן, אתה חושב שיש איזו צביעות לפעמים כלפי סכסוכים וכלפי ביחס של התקשורת? כן, כן, בהחלט. בהחלט. אפילו הסכסוך של הבסקים. פיקאסו צייר את גרניקה, זה כבר משהו שנטמע בזיכרון של כולם. וזה בהיסטוריה מונצח כאיזה משהו נורא והיום שקרה לבסקים. U2, בגלל שהם U2, שרים על Sunday Bloody Sunday שבצפון אירלנד. כמה נהרגו ב-Sunday Bloody Sunday? כולם מדברים על הטבח. זה 13 בני אדם. אין לך שיר על מה שקורה בסודן. כמה נהרגו בסודן? בסודן? בסביבות 1.5 מיליון רק ב5 שנים האחרונות. פשוט לא יאמן. ובקונגו. אז למה כל רשתות התקשורת, העיתונים הגדולים, השבועוני החדשות, לא שולחים עשרות כתבים מיוחדים לאזור? הם היו שם לזמן מאוד קצר, מכיוון שהתקשורת ומי שמפעיל אותם החליט שזה לא מספיק מעניין, והמשפט הכי נורא שאתה בדרך כלל שומע זה לא נעים לי לאכול ארוחת ערב ולראות את השחורים האלה מצטמקים ומתים לי מול העיניים. וזה משפטים שאתה שומע במערכות חדשות בכל העולם. משום כך, בוא נעבור לדברים שתמיד זה מעורר עניין, הציור ההוא של גרניקה, מה קורה איתם, הבסקים, צפון אירלנד, וזה פורח. ובכן, אנחנו כעת בתוך קוסובו. אתה באחת המלחמות הלא ידועות שכיסית, חשת אישית לא שקט? יש לי הרבה פחד שאחרי זה אני אומר, אולי פחדתי לשווא. אני מסתיר את הזהות הישראלית שלי כשאני מגיע למקומות כמו עיראק או אפגניסטן, כי אני לא יכול לומר שאני ישראלי. אני שם הנרי, אני לא איתי. אם מישהו מתחיל לחשוד בך, אז זה בעיה. ובעיראק, באחת ההפגנות, היה כתב של טלוויזיה של החיזבאללה על מנר, והיה לי רושם שמאיך שהוא מסתכל, הוא זיהה, ואני פחדתי נורא. לא קרה שום דבר, אתה יודע. מקומות אחרים, בסרייבו, שיורים. זה המלחמה היחידה הראשונה שבה הלכו בכוונה על עיתונאים. ממש. 3 חודשים ראשונים של המלחמה, נהרגו 21 עיתונאים, שזה יותר מכל העיתונאים שנהרגו בווייטנאם. ואז, במקרה הזה אצלי, נסענו 2 מכוניות, ובמכונית שלידי פגעו בדויד קפלן, שמפיק יהודי של CBS, והוא נהרג. הוא נהרג. הוא נהרג במקום. במכונית לידך. במכונית לידי. עכשיו, ברגעים כאלה אתה חושב משהו, או שאתה פשוט צריך לתפקד באותו רגע? אתה חושב רק אחר כך, אתה חושב רק אחר כך. אבל יש מקומות יותר מסובכים, נאמר ברואנדה. אתה הלכת פשוט בשדה של גופות, וזה לא עשרות וזה לא מאות, זה עשרות אלפים, פשוט לכל האורך. ואתה הולך ואתה מסתכל, ואחרי יומיים ואחרי 3, אתה לא יכול לבכות. אתה כבר אפילו לא עצוב, ואתה מנסה לחשוב מה לא בסדר איתך, כי משהו חייב להיות דפוק איתך, אם אתה אחרי 3 ימים ככה מתנהג. ורק כשאתה חוזר ואתה קצת חושב, אתה מתחיל לקלוט, ואז גם הרגש הוא הרבה יותר... עולה פתאום. עולה, כן. אתה חושב אבל שסכסוך כשהוא הופך להיות נודע, כלומר מתוקשר ומעניין את העולם, יש לו יותר סיכוי להיפטר, או שזה בכלל לא קשור? ב-90% זה לא עוזר בכלל, בטיבט זה לא יעזור לך, בצ'צ'ניה זה לא יעזור לך.
אפילו בעיראק אני לא בטוח שזה כל כך עוזר. We are never going home. I'm looking for a wife, as a matter of fact, and a place to rent. ועכשיו השאלה רק אם הכדורגל, שכל כך יפה מחבר כאן בין שיעים, סונים ונוצרים, יהיה פתוח גם ליהודים. משחק כדורגל בין עיראק וישראל. איך ממקום כזה מצליחה להתפתח לתנועה לזכויות האישה באפגניסטן? אחד הדברים המכאיבים יותר הוא לראות ילדות באפגניסטן. כך זה מתנהל כאן 24 שעות ביממה. פליטים אלבנים נמלטים מחבל קוסובו, העולם המערבי רואה, מזדעזע וחושב מה ביכולתו לעשות כדי למנוע זאת. מעבר לגושים הגדולים של דת ולאום, יש לך בני אדם. אני רוצה לגרום לך להבין יותר טוב מה קורה שם. אני ארגיש טוב אם אתה תגיד לי, תשמע, לא ברור לי מי טוב ומי רע, וחשבתי שתפתור לי את הבעיה, קצת סיבכת אותי עוד יותר. מה מניע אותך? אתה יודע, זה לא מאוד טבעי מה שאתה עושה. אבל זה לא נורמלי. אני הרצתי שנים את כל מי שעשה את זה. זה התחיל כשהייתי ילד, בסדרה מנהרת הזמן. אבל לאו דווקא העניין של לשייט בזמן, כמו למצוא את עצמך באמצע אירוע היסטורי, שזה מה ששווה אותי, נורא. כי אני אגיד לך עוד משהו. אנחנו נמצאים באיזו תקופה שלדעתי האנשים והציבור, תקרא לזה רחוב, תקרא לזה בני אדם, מזיזים הרבה יותר מאותה תקופה שאתה יודע, הכל היה על פי מי ששלט בנסיכות הזאת, או מי שבמונרכיה הזאת. זאת אומרת, זה לא רק לראיין את המנהיג כדי להבין. תמיד יש את השיא היוקרה לראיין את המנהיג. והרבה פעמים אין לו שום שליטה. אנחנו, אפשר לומר, בלב אחד הסכסוכים המתוקשרים בעולם. למה זה קרה? יש עניין שפחות מדברים עליו, לדעתי, וזה הנוחות הטכנית בלהיות פה כתב זר. אני אסביר לך. נגיד, אתה נוסע לאפגניסטן, אני נוסע לאפגניסטן. מעיר ששמה קונדוז, כדי להגיע לקבול זה 4 ימים מאוד מאוד קשים, במקומות שאין שם כבישים, בערים, בשלג, עם הרבה פעמים להתהפך, אתה מגיע, אין לך אוכל, אין לך אלקטרוניקה, אין לך חשמל. שים לב מה קורה לך פה. אתה יושב בתל אביב או בירושלים, נוסע על כבישים באמת מעולים, תשתית של טלקומוניקציה אולטימטיבית. אתה נוסע מקסימום 20-25 דקות, אתה בתוך מלחמה שמצטלמת סוף העולם. אתה בדרך כלל גם לא נפגע, 99% שלא יקרה לך שום דבר, וזה מה שקורה פה. בכל שנות הסכסוך כמעט אף עיתונאי לא נפגע. אתה עושה את זה, ועם כל הקושי שלך לעשות את זה, אתה יודע גם שברגע שתעזוב, תוך 40 דקות אתה בחוף הים, עם בירה. אני מצטט לך כתבים. אתה מגיע לאזור שבו מערכת שלמה של מאות אנשים, לפעמים אלפים, רוצה להסתיר משהו. מה אתה יכול לעשות מול מערכת כזאת? קודם כל מעט מאוד, אבל לפעמים יוצא שאתה יכול להערים עליהם במרכאות, או פשוט להשיג את זה. זה גם קשור בעניין טכני. כשאני עובד, אני עובד עם מצלמה קטנה. מצלמה קטנה דיגיטלית היא בגודל של 2 קופסאות סיגריות, זה הגודל שלה. זה נראה נורא חובבני. מבחינתי זה לטובה. זה קרה באפגניסטן. הם התחילו לעשות לינץ', אנשי הברית הצפונית, בכפרים שהם כבשו. הם והאמריקאים שסייעו לברית הצפונית מאוד לא רצו שאף אחד יראה את זה. זאת אומרת, הם סילקו את כל הצלמים ואת כל המצלמות. כשיש לך מצלמה בכיס הזה, אתה הולך איתה ואף אחד לא רואה, רק לנו היו את התמונות האלה, וזה עשה את שלו. זאת עבודה קצת כפוית טובה, לא? לי פעם הייתה תחושה, ולחברים שלי שעושים את זה, שברגע שאנחנו מגיעים לשם, וזה קרה רוב הזמן, יש איזו הערכה בסיסית כלפינו מצד האנשים שם. יש מקום בעולם שזה מאוד יוצא דופן לרעה, שזה צ'צ'ניה. זאת אומרת, אתה שם רק כלי, לחתוך לך את האוזן, נשלח אותה להורים, נתחיל לעבוד עליך כביזנס. למרבה הצער זה תופס, ועכשיו זה תופס בעיראק. עכשיו, לי ולאחרים, זה בעצם מעקר את כל מה שאמרתי לך בדקות האחרונות. כי היום אין לך עיתונאות מעיראק. אני לא יכול לתת לך את הערך המוסף הזה. עיתונאים, אם תראה, הם נמצאים, עושים שם סטנדאפ ליד המסגד הירוק, בסקת אל-תחריר, בכיכר. וחוזרים מהר מאוד. כן, הם לא מגיעים לתקרית, הם לא מגיעים לנג'ף, הם לא מגיעים למקומות אחרים, ואפשר להבין אותם. ברור שאם אתה נוסע לליבו של סכסוך, שבו אנשים מעוניינים לחטוף עיתונאי, או צלפים מנסים לפגוע בכל מה שזז, אתה מגדיל מאוד את סיכוייך למות. נכון. תראה, המחיר של סכנה הוא לדעתי שווה. לא חס וחלילה המחיר של למות. זה בולשיט. שום דבר לא שווה אובדן חיים או פציעה.
אתה קצת לא אוהב בעצם את תחום הלא נודע הזה, נכון? אתה אוהב שדברים לבסוף נודעים. לא, אני דווקא אוהב את הלא נודע. אני נורא אוהב את הלא נודע. אתה יוצא למקומות שבהם אתה מופתע מאירועים, וההתרחשויות כל כך לא צפויות, שזה באיזשהו מקום... לא יודע, לי זה עושה טוב, כי אתה צריך לאלתר. תחום הלא נודע, מתברר, איננו מסתורי כל כך. סתם מיתוס תרבותי. רק אנשים תמימים מאמינים בדברים שכאלה. רק אנשים תמימים מאמינים בדברים אני רוצה לשאול אותך בנקודה הזאת, אבל נניח שמקבלים את כל מה שאת אומרת, אני בוודאי. אמא, בואי תראי. את מצלמת את זה? כן. צלצלי לטלוויזיה, תגידי שפתח תקווה יש עב"מים. זה מטוסים או משהו. הנה, זה לא מטוסים, תסתכלי, מה קרה לך? אז תראי, יש עשן. מירי, יש לזה עשן. זה לא עב"ם.